ואנחנו מבקשים לכם בינתיים לא לצחוק כדי לא לפרק לנו פה את האולפן. אנחנו מתאפקים. ידעתי. לא עכשיו, שנייה. זה אמיתי, רבותיי, זה הצחוק של האיש. לא, שנייה. עוד לא התחלנו, נשמור, רגע. בוא שב. עוד לא התחלנו. זה מה? עוד לא התחלנו, יאללה. טוב, אנחנו חייבים ללכת הלאה, אני מצטער, מישהו חייב לנהל את השידור הזה, שנייה. תורידו להם את המיקרופונים. טוב, אז אנחנו באמת רוצים ללכת לגמר הצחוק. אנחנו ראינו שהיו שופטים שהכריעו בשלב חצי. זה שורף את האוזן. אוקיי, לא. זה לא ילך ככה, אנחנו חייבים לעשות שידור. אני חייב להתאפס על עצמי. כן, אז אנחנו מבטיחים לכם ערב שאתם מבינים כמוהו לא חוויתם מעולם. תנסה לעשות את הטקסט שלך. תקשיב, שרשרת הצחוק של ישראל התחילה